<מוד> אני זוכר אז בזמנו היה לי עגיל בגבה, היו לי עגילים בשני האוזניים, ולא היה כל כך אכפת לי מהדת היהודית, אבל באותו רגע שהרב הזה אמר את זה, שזה תאריך בריאת העולם ואפשר לתקן את אותם ימים, אז אני זוכר שאותו רגע זה היה המהפך שלי. זאת אומרת, יצאתי מהשיעור, והבנתי שאני רוצה לתקן את אותם ימים. <מוד> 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 גדלתי בבית שהוא מאוד... מסורתי מצד אחד, אבל גם חילוני מצד שני. זאת אומרת שהיו לנו חגים, ערכנו לפי המסורת חגים, עשינו קידוש בשבת, הייתה מסורת, אבל מצד שני הורגלנו בשבתות לטייל כמה שיותר וללכת לים, ו... ולא הייתה כל כך חשיבות להלכה ולמסורת היהודית באמת, בעומק. בתור ילד אני זוכר את עצמי... שהכל פתוח, מרשה לעצמי הכל, לא היה לי איזה שהן מגבלות כלשהן, אהבתי נורא ספורט, הייתי מתעסק בהתעמלות, אהבתי כל מיני תחביבים כמו משחקי מחשב, וידאו, אה, לצלם את עצמי סרטונים כל מיני, יותר מאוחר פניתי למשחק, אה, בצבא התגייסתי לקרבי, הייתי בתותחנים, הכל היה פתוח, זה לא בית שהוא שמרני, זה לא בית שהוא סגור, לא גדלנו לפי איזה שהם... ערכים מסוימים פשוט, כמו כולם, היינו מקיימים את המסורת, קידוש, אם זה צריך, חגים אם צריך, לא מעבר. לפני שחזרתי בתשובה, הייתה לי הכרה מינורית עם היהדות. זאת אומרת, הכרתי שיש בורא לעולם, יש יהדות, יש אנחנו יהודים, יש איזה קווים שאנחנו צריכים ללכת לפיהם, אבל לא באמת הלכנו לפיהם. זאת אומרת, תמיד ידענו שאסור מספר דברים, או מותר מספר דברים, ואף פעם לא הלכנו לפי זה. תמיד כאילו אמרו לנו מה צריך לעשות, ובכללי זה הדת, זה הזה, תמיד היו כל מיני דעות רווחות, כמו שמה שומרים בין בשר וחלב, אז יש כאלה חושבים שש, חושבים שלוש, חושבים ארבע. תמיד היה דיון על זה, זו ההכרה שהייתה לי עם היהדות, לא מעבר. אצלי הניצוץ הראשון, את האמת קרה בפעם השנייה שחזרתי בתשובה. זאת אומרת, בגיל 19 התחלתי תהליך של חזרה בתשובה. זה היה דרך חבר מסוים, חבר שהוא נורא טוב, הוא התחיל לחזור בתשובה והרגשתי שהוא מתרחק ממני. אז uh, התחלתי ללכת איתו גם לשיעורי תורה, קצת עניין אותי העולם הזה. ואז הכרתי איזשהו עומק שלא לא הכרתי בחיי היומיום שלי. חיים שהם מאוד uh, חילוניים, מסיבות, חברים, חיים מאוד מאוד שגרתיים. Uh, לא הכרתי שום עומק וחיפשתי איזשהו עומק. Uh, ופתאום נ, נחשפתי לעומק הזה, זה העומק שחיפשתי. ואז... היה לי איזה שנתיים-שלוש של התחזקות, בחרתי בדרכים לא נכונות להתחזק, עשיתי את זה נורא נורא מהר, בלי כלים, חשבתי שאני יכול לעשות את זה לבד בעצמי, קניתי ספרים, למדתי, התחלתי, הייתי שמש של רב, התחלתי תהליך של שמירת נגיעה, ממש בשיא המהירות, זה קרה תוך שנה וחצי, ואז הרגשתי שאני לא יכול יותר, וזה גרם לי לחזור שוב בשאלה. אבל אחרי שנה, חבר קנה לי כרטיס לאומן. טסנו לאומן, ובחזור, אני זוכר, זה היה הניצוץ הראשון שקרה לי בעצם בחזרה בתשובה. ישבתי במטוס, לבוש שחור-לבן עם כמה ספרים, ו... והרגשתי שזה מה שאני רוצה, זה, זה, זה מה שסחף אותי ואני רוצה לחזור לאיפה שהייתי, ושם בעצם קרה הניצוץ הראשון שהתחיל את כל התהליך שלי מחדש. קניתי ספרים, למדתי הלכות, למדתי מה נכון, מה מותר, מה אסור, איך, איך אפשר לעשות את זה בדרך שהיא... נורמלית ולא מהירה ולא תוציא אותי לשום מקום כי זה החיים שאני רוצה וזה העומק שחיפשתי כל החיים. התחלתי באמת אה, להיצמד לרב אה, והתחלתי לשאול אותו כל דבר, באמת אם זה הדבר הכי קטן, אה, מותר לי לאכול את זה לפני התפילה או מותר לי לעשות את זה, עד הדבר הכי גדול ועד התייעצות באמת לאורח חיים. אה, לקחתי מישהו שהוא מדריך, שהוא מחובר אליי, באמת היינו ממש קרובים ועד היום הוא מדריך אותי. זאת אומרת, לא עשיתי שום צעד בלי לשאול אותו, כי הבנתי שאז, כשעשיתי הכל לבד, זה לא צלח. אז הייתי צריך מישהו שידריך אותי לאט לאט, ולפעמים הוא אומר לי גם דברים שהייתי רוצה לעשות, שהוא היה אומר לי לא לעשות. הוא אומר לי, זה מהיר מדי, חכה, תכין איזשהו כלי מסוים. ובאמת הודרכתי על ידיו לכל אורך הדרך, עד היום. מתי הבנתי שזה זה? זה באמת קרה אז, בהתחלה שחזרתי בתשובה, בגיל 19 בערך. כשהייתי בשיעור תורה, וזה היה חפה באלול, והרב דיבר על זה שחפה באלול זה תאריך בריאת העולם. ומאותו רגע, מחפה באלול עד ראש השנה, בעצם אפשר לתקן את כל הימים שעברו. אני זוכר אז בזמנו, היה לי הגיל בגבה, היו לי הגילים בשני אוזניים, ולא היה כל כך אכפת לי מהדת היהודית, אבל באותו רגע שהרב הזה אמר את זה, שזה תאריך בריאת העולם, ואפשר לתקן את אותם ימים, אז אני זוכר שאותו רגע זה היה המהפך שלי. זאת אומרת, יצאתי מהשיעור והבנתי שאני רוצה לתקן את אותם ימים. הדבר הראשון שעשיתי זה הורדתי את תאגילים מהגבה, מהאוזניים, זרקתי אותם לפח שהיה שם. הלכתי, קניתי כיפה, שמתי אותה על הראש. נכנסתי הביתה בגאון ובראש מורם. אני זוכר שבאותה תקופה הייתה, היו לי ויכוחים עם אמא שלי, מה... אמא... אתה זרקת את כל החיים שלך לפח, אתה עכשיו, אני מכירה אותך, אתה קיצוני, אתה תלך לי לישיבות, אתה זה, לא יהיה לך עתיד, לא יהיה לך כלום. אבל לא היה אכפת לי כלום, כי באמת, זה, זה משהו שבחרתי לעשות, וזה סחף אותי בצורה כזאת, כזאת עמוקה, השיעור הזה, שפשוט החלטתי לחזור למקום הזה, למקורות שלי, ל... ליהדות בעצם, שאז לא הכרתי אותה בדיעבד. וכל התהליך הזה של הקניית כיפה, ואחרי זה, שבוע אחרי זה קניתי ציצית, ונכנסתי, ולא היה אכפת לי מדעות של אחרים, ומה אומרים, ו... ואנשים אמרו לי, אתה השתגעת, מה קרה, מה זה, לא הפריע לי שום דבר, אני פשוט הלכתי בדרך הזאת, כי רציתי לעשות את המהפך הזה. רציתי להיות שם במקום הזה. מאותו רגע באמת הוצאתי את התפילין שלי מהארון, שלא נגעתי בהם מאז הבר מצווה. דבר ראשון שאני זוכר שעשיתי זה בדקתי אותם, כי ידעתי שיש עם זה, שהן יושבות הרבה זמן בארון, אז צריך לבדוק וזה. בדקתי, ראיתי שהן תקינות, ומאוד טעם התחלתי להניח תפילין, ולא רק שהתחלתי להניח תפילין, הלכתי עם כיפה עם ציצית, התחלתי להניח תפילין, התחלתי ללכת לשלוש תפילות ביום. זה באמת שינה לי את כל החיים, כי כל הסדר יום שלי השתנה. זאת אומרת, אני זוכר אז בזמנו, עבדתי באיזשהו מקום, אז עזבתי את העבודה, כי זה הפריע לי לתפילות בבוקר. כאילו ממ� מנחה ערבית, לעשות את כל, כל התפילות, אם זה שבת, התחלתי לשמור שבת, אז הייתי צריך לארגן את הבית, זאת אומרת להביא פלטה, להביא שעון שבת, להביא דברים שמתאימים. לא תמיד זה הלך יד ביד עם, עם משפחה, כי זה יפריע להם בסופו של דבר, שיש פלטה, שיש זה, דברים ש, שהם לא רגילים, אבל הם כן תמכו פה ושם שהיה אפשר. זה גם לשנות את הכלים, זה פתאום צריך כלים בשר חלב, זה צריך... צריך סדר בקיור, צריך לראות איך אני עושה את זה, אם יש לי רק קיור אחד. כל מיני דברים באמת שהשתנו בבית ושהשתנו בי. מהותית, אם זה כיפה, ציצית, לבוש, זרקתי מלא חולצות, זרקתי ג'ינסים אה, שהיו לי קרועים וזה, אז הכל השתנה שם עם המהפך הזה. לא סתם זה נקרא לשוב בתשובה. לשוב בתשובה, זאת אומרת, עם השנים למדתי שזה לשוב, לשוב לעצמי, לשוב לאני הפנימי שלי, לשוב למי שאני באמת. וכשאנשים חוזרים בתשובה, הם תמיד מתעסקים במה אסור. ואני לא בחרתי להתעסק במה אסור, בחרתי להתעסק במה מותר. זאת אומרת, יש הרבה דברים שמותרים, אבל כולם חושבים מה אסור. אני היום, יש לי נבחרת בהתעמלות קרקע ומכשירים, התאמנתי בהתעמלות, אחרי שחזרתי בתשובה במשך חמש, שש פעמים בשבוע, במשך כמה שנים. אני מאמן היום נבחרת של בנים, ילדים מגיל חמש עד גיל ארבע עשרה, זאת אומרת... לא ויתרתי על שום תחביב או שום תעסוקה. מעבר לזה, אני גם שחקן, שחקן טלוויזיה ותיאטרון. וזה לא נוגד שום דבר, זאת אומרת, תמיד הייתי הולך לפי מה שאני רוצה לעשות. ועדיין, אני מצליח לשמור שבת ולהתפלל שלוש תפילות ביום ולהניח תפילין. ואין בזה ניגודיות. זאת אומרת, זה הולך קו אחד אחד עם השני. אני יכול לעשות כל דבר אם זה ההתעמלות, אם זה המשחק. לא חסמתי את עצמי בשום צורה, לא בניתי שום חומות. בחיים שלי, כי לא התעסקתי במה אסור. התעסקתי במה מותר, ודרך מה שמותר, אז מבינים מה אסור לעשות, אבל זה לא התעסוקה. התעסוקה היא שתמיד אני יכול להתפתח, ותמיד אני יכול לעשות עוד ועוד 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 דברים. גם כאדם שהוא שומר מסורת, ומכיר בקדוש ברוך הוא, ושומר את כל המצוות וההלכות. וזה העניין של לשוב בתשובה לפי דעתי, שהתובנה היא באמת, לחזור לאני הפנימי שלי, לחזור רגע להקשיב לעצמי. כי בעולם הזה יש הרבה דעות, ואיך שאתה מתחיל לחזור בתשובה, אז אנשים ישר קופצים עליך ומנסים להפיל עליך את הדעה שלהם. וזה נכון קצת לקחת דעות מאחרים, אבל הכי חשוב זה להקשיב לאני הפנימי שלך ומה שאתה מרגיש. ואם אתה מרגיש שזה נכון לך, אפשר לעשות את זה עם הכוונה נכונה ובדרך נכונה ובצורה הכי נכונה, שתתאים גם ליהדות וגם למה שאתה מחפש, מה שאתה צריך. בתור אדם שחזר בתשובה בגיל יחסית צעיר, היו הרבה אתגרים. זה התחיל באתגרים בבית, זאת אומרת, לא תמיד זה עתים למשפחה, שאני חוזר בתשובה, לא תמיד עתים שאני לובש כיפה, לא תמיד עתים שאני חובש, שאני שם על עצמי ציצית. היו הרבה אתגרים, היו הרבה התנגחויות, אבל תמיד בעצת הרב שלי לקחתי את זה, אם זה צעד קדימה או צעד אחורה, לפעמים הרפאתי ואמרתי, אוקיי, צריך כיבוד הורים, אז אני מבין, אני... בואי נשב לשיחה, אני ואימא בואי נדבר מה, איך מתאים, איך כן, כי זה מה שאני רוצה לעשות. אם זה עם, עם סבתא וסבא, שחשבו שהקריירה, אז עסקתי במחשבים, כל הקריירה הלכה, וזה להסביר להם שלא נכון, שאפשר לשלב. שם התחילו אתגרים בבית. עם השנים שבחרתי בתחום המשחק ובתחום ההתעמלות, התחילו אתגרים אחרים. זאת אומרת, פעם קיבלתי הצעת עבודה של לשחק בהצגת תיאטרון בשבת. מלא כסף וזה, אבל זה תמיד היה שהוא, משהו שהוא קו אדום. זאת אומרת, דחיתי את ההצעה כי בחרתי באיזושהי דרך מסוימת. כמובן שאחרי זה הגיעו עוד הצעות עבודה והכול, לא באמת פספסתי משהו. אבל זה חלק מהאתגרים, וגם בהתעמלות, היו תחרויות שבשבת, זה אתגר, אני לא יכול לבוא לתחרות בשבת. אז שולחים מאמן אחר, תמיד מוצאים איזשהו פתרון. היום היהדות בשבילי היא עולם. זאת אומרת, זה עולם שלא הכרתי. יש איזה סיפור מצחיק שהייתי בדרום אמריקה, טיילתי, וזה אחרי שחזרתי בתשובה, וטיילתי עם הכיפה על הראש והכל ולא הפריע לי דבר. ואז ניגש אליי מישהו, בחור שהוא צפון אמריקאי, מאוד מחייך, מאוד מוזר, בא ללחוץ לי את היד, לחסתי לו את היד, ואז אני רואה שהוא ממש מחזיק את היד. וזה היה נראה לי מוזר, אז שאלתי אותו מה, מה קורה, כאילו, מה, מה יש לו? אז הוא סיפר לי שהוא לומד את הדת היהודית. והוא ראה אותי פה, והוא מרגיש שאני איזשהו שליח, והוא ממש מעריץ אותנו, והוא רוצה שאני אלמד אותו את השפה העברית, וה... ו... ו... וכולי וכולי וכולי. ושם בעצם זה קצת האדיר את היהדות בשבילי. זאת אומרת, זה לא סתם אנחנו נקראים העם הנבחר. באמת, טיילתי בעולם ואנשים מסתכלים עליי, בחור שהולך עם כיפה, זאת אומרת, מייצג את היהדות בצורה אחרת. כאילו, אדם חשוב יותר, אדם שהוא... וברמה נעלה יותר, ומשם זה המשיך להתפתח, והתחלתי להיכנס יותר לעומק, וראיתי ביהדות מה שחיפשתי כל החיים, את העומק הזה, את, ה... את השיח הזה שיש עם הקדוש ברוך הוא, את החבר הזה שתמיד לידך, את האכפתיות שיש אחד לשני. זאת אומרת, פעם היהדות הייתה בשבילי איזשהו אורח חיים שהוא אמור להיות כלפיי, אבל אין לי שום נגיעה אליו, אבל היום היהדות היא כאילו כל מה שסובב אותי. זאת אומרת, תמיד... השיח הוא קודם כל על היהדות, זה קודם כל איך זה מתחבר ליהדות, כמה אנחנו חשובים בפני אחרים וכמה אנחנו העם הנבחר במרכאות שזה באמת כזה. ומעבר לכל זה, אני, אני שמח ומאושר ומודה על זה שבחרתי בדרך הזאת ובחרו בי משמיים, הרימו אותי ברגע מה, מהעולם שהייתי בו, לקיים היום את הדרך הזאת ואולי להביא... טיפה יותר אור לאחרים שמסתכלים עליי ורואים איך אני הולך בדרך הזאת ומתקדם ומצליח ולא מוותר על שום דבר שאני רוצה לעשות. זאת אומרת, אני כן בדרך הזאת ב-100 אחוז ובו בזמן אני עושה את מה שאני אוהב ואני מתקדם במה שאני אוהב ושום דבר לא נוגד אחד את השני והם שני מתקיימים ביחד בהרמוניה. להפך זה רק מוסיף לי על העולם שאני בא ממנו, שזה ההתעמלות וזה המשחק, זה רק מוסיף לי כל הדרך שבחרתי. אז אני שמח ומודה על הדרך הזאת.